פוביות או דברים כאלה שנמצאים כתוצאה מאיזשהו מקרה, כמו תאונה או שריפה או משהו דומה, קורים בגלל שאנחנו משייכים את הסיטואציה שקרתה, כן? לסימפטומים שאנחנו מרגישים באותו רגע. לצורך דוגמה, אני אספר אפילו דוגמה אישית מהחיים שלי. לפני כמה חודשים הייתה לי שריפה בבית, ב-12 בלילה. עפתי מהמיטה, ראיתי שכל הסלון בוער, היה מאוד מפחיד. בקיצור, לא רוצה לספר את כל הדברים הקטנים. מה שקרה, כשעשיתי כמובן פעולות, חיביתי את החשמל והתקשרתי לכבאים. בסוף כשהסתיים הכל, הרגשתי רעד ברגליים. כתוצאה מכל הפעולות שעשיתי וקצת סחרחורת. שחרור של האדרנלין. כן. גם עשיתי פעולות וגם היה קצת עניין של פחד, כאילו אתה עף ב-12 בלילה רואה שהכל בוער אולי. אז מה שקרה, באותו רגע אני הרגשתי סימפטומים, אבל תחשבו מה קורה אם אני משייך את הסימפטומים באותו רגע שאני מרגיש לאותו מקרה של שריפה. אז כל פעם שאני אחר כך אראה את השריפה, משהו דומה לשריפה, או שריפה באיזשהו מקום, או ייכנס לבית שהייתה בו שריפה, או יראה את החפצים שהיה בזמן הזה, זה יקפיץ לי אותו טריגר, כן? כן, אותם תגובות. וזה בעצם ככה מתחיל עניין של חרדות. שאנשים באיזשהו מקרה טראומטי חווים איזה משהו, נגיד אם זה תאונה, אז הם מפחדים להיכנס לרכב אחרי זה. אם זה בתוך מעלית, אז מפחדים לחזור. אם בן אדם יש לו אגורופוביה, הוא נוסע באוטובוס, אז הוא כל פעם מרגיש אותם סימפטומים. אז פה בטכניקה הזאת, מה שאנחנו עושים, אנחנו ננתק בעצם את הסיטואציה מסימפטומים שאנחנו מרגישים. ועקב כך אנחנו בעצם יוצרים מצב שאנחנו לא ניכנס למצב טראומטי. השלבים הם כאלה. קודם כל, אם המקרה שגרם לטראומה זה מקרה שאנחנו ראינו ועכשיו אנחנו נזכרים בו עם עיניים עצומות, אז צריך לפתוח עיניים. במקרה שאנחנו נזכרים בזה, אוקיי? זאת אומרת, בקצרה להגיד, קודם כל שלב ראשון, אני ארשום על הלוח אם אתם רוצים, זה ניתוק ויזואלי. ניתוק ויזואלי. אם אנחנו חווים את זה יותר קשה עם עיניים עצומות, אז אנחנו ברגע זה פותחים עיניים. כי יכול להיות שהטריגר הוא בזיכרון. ניתוק ויזואלי. זה במקרים שאני נזכר במשהו, אוקיי, עם עיניים עצומות, אז זה קופץ, אני פותח עיניים. אבל אם הגירוי הוא אמיתי שאני רואה, נגיד אם זה אוטו, כביש, אני בטכניקה הזאת קודם כל עוצם עיניים. או אם אין, לא ניתן לעצום עיניים, אז אני פשוט מזיז את הראש, פשוט מזיז את המבט שלי מהנקודה, מהגירוי עצמו. זה דבר ראשון שקודם כל יוריד את העוצמה, כי כל עוד אנחנו מחוברים לטריגר, התחושה תהיה יותר חזקה. דבר שני, מה שאנחנו עושים, זה להתחבר לתחושות של גוף, מה שאתה מרגיש באותו רגע. שזה אולי נשמע לא הגיוני, אבל זה טוב. מה הכוונה? הכוונה, אם אני מרגיש באותו רגע דופק, עלייה